שלום קומרד, וברוכים הבאים לגיימר. קרה לכם שהתחלתם לשחק במשחק שחיכיתם לו, שהיה נראה כל כך טוב עם פוטנציאל מטורף, אבל מהרגע הראשון הכל הרגיש פשוט עקום? אתם רוצים ליהנות ממנו, רוצים לאהוב אותו, ונלחמים בתחושות האכזבה הראשונית כדי לראות אם הוא ישתפר, אבל התחושה הזאת בדרך כלל לא עוברת. זה מה שהרגשתי כששיחקתי באטומיק הארט, המשחק הראשון והסופר שאפתני של סטודיו מונדפיש. על הנייר, המשחק נשמע בול בשבילי. משחק אקשן פלטפורמר המתרחש ביקום אלטרנטיבי מסקרן, עם עיצוב עולם שמיידית העלה בזיכרונות חמימים ממשחקי ביושוק שכל כך חסרים לי כיום, בשילוב עם אקשן ממכר סטייל וולפנשטיין ופאזלים מורכבים שהזכירו לי את Half-Life 2 האגדי. אך מהרגע שהתחלתי לשחק, אטומיק הארט משום מה גרם לי להיזכר דווקא בדיוק נוקם פוראבר, משחק מלא הבטחה ורעיונות מקוריים, מושקע עם אולד סקול גיימפליי מכל טוב, אבל פגום מיסודו. צל של משחק הרבה יותר טוב שכבר לא יראה את האור. אז האם אטומיק הארט שווה קנייה במחיר מלא, או שעדיף לדלג או לחכות להנחה? תנו לייק סאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. אטומיק הארט מציג לנו עולם בו ההיסטוריה שלנו התרחשה קצת אחרת. מה הכוונה? נתחיל בזה שברית המועצות היא המנצחת הגדולה של מלחמת העולם השנייה. לקראת תבוסתם, הנאצים שחררו נגיף קטלני שמחק חלק נרחב מאוכלוסיית העולם, והותיר את האנושות עם מחסור חמור בכוח אדם. מדען רוסי בשם שצ'נוב המציא חומר בשם פולימר, שיצר פריצות דרך בתחום הרובוטיקה ואפשר לבני האדם לשלוט באנדרואידים מתוחכמים, ובכך להחליף את כוח העבודה החסר. הטכנולוגיה החדשנית והמבוקשת הפכה את רוסיה במהרה לאוטופיה סובייטית משגשגת ביותר. עד שיום אחד, אתם בחיים לא תנחשו מה קרה, אותם בוטים ששירתו אותנו בנאמנות מתפלפים עלינו. מי לעזאזל ראה את זה מגיע? תקלה מסתורית בזמן עדכון תוכנת הקולקטיב, הרשת דרכה נשלטות המכונות, מפעילה בכל רובוט את מצב ה-Destroy All Humans הסודי שלו, וכצפוי, אלו מתחילים לחסל ביסודיות כל בן אנוש בסביבה. טוויסט חסר תקדים, ללא ספק. המשחק נגלה עם חייל לשעבר בשם סרגי, המכונה גם P3, שנשלח על ידי דוקטור שצ'נוב למצוא ולהביא לדין את מי שגרם לחבלה האדירה. נשמע לא רע, נכון? אני מסכים. רק שלצערי, לצד כל חוזקה של אטומיק הארט, תבוא בדרך כלל חולשה משמעותית לא פחות. גיבור המשחק P3 למשל, הוא אחד הדמויות הכי מטומטמות שיצא לי לשחק. ברצינות, this guy, he's a real bioshmuck. כל משפט שני שהבחור זה כללה או איום, ובדרך כלל בלי שום הקשר. שלא תחשבו שאני מאלה שמתרגשים מקצת שפה נמוכה, כי אני ממש לא, כשהכתיבה טובה כמובן. אבל באטומיק זה מרגיש כמו מקרה קלאסי של כתיבה רדודה. המשחק נכתב ודובב במקור ברוסית, אז מי יודע, אולי חלקים מהדיאלוג פשוט עבדו בתרגום. העולם באטומיק הארט מסקרן, הוא יפהפה בדרכו האפרורית. רוב השלבים העלילתיים מתרחשים בתוך קומפלקסים ענקיים המנותקים מהעולם הגדול, וביניהם נטייל ברגל או ברכב באזורים כפריים ועירוניים, בהם נוכל להתקדם ליעד הבא או לסטות מהדרך ולחקור אזורים צדדיים ענקיים על מנת למצוא חומרים ותבניות לשדרוג הנשקים והיכולות שלנו. במהלך ההרפתקה נבקר במספר לוקיישנים מגניבים ביותר במעצמה הסובייטית. מעיר הבירה העתידנית לתחנות רכבת אלקטרוניות, לבונקרים היסטוריים וכפרים אורבניים. רק שאטומיק הארט משום מה נחוש בדעתו לא לתת לנו ליהנות בזמן חקירת העולם. כמעט כל פינה בעולם הכללי מרושתת בעשרות מצלמות בטיחות שמזהות אותנו בזריזות ומזמנות למיקומנו נחיל אינסופי של דרונים מעופפים ורובוטים מעיקים, אותם ניתן לנטרל רק באופן זמני. אני מבין את הרעיון מאחורי המכניקה הזאת, איך היא מתחברת לעולם ואת רצון המפתחים לייצר מתח תמידי. אבל רבק, אתם מתעללים בנו מספיק מתחת לאדמה, תנו ליהנות מהעולם שלמעלה בשקט. הפאזלים הגדולים והמורכבים המופיעים בעיקר במשימות הראשיות מתוחכמים, מעניינים ואפילו חלקם מרשימים ויזואלית.
אך בדרך כלל התמשכו לזמן ארוך מהצפוי והפכו לסוג של טרטור בו נצטרך לעבור אתגרי פלטפורמינג מסוימים שוב ושוב או לצאת למיני פאץ' קווסט באמצע המשימה בכדי להתקדם לאזור הבא. מערכת הקרבות במשחק היא חיקוי חיוור וזול של מה שקיבלנו בביושוק או משחקי אקשן עם יכולות על אחרים. בכלליות היא עושה את העבודה, ומערכת השדרוגים השונים לחליפה ולנשקים מגניבה. הרובוטית החרמנית דרכה עושים את השדרוגים אגב פחות. אבל גם כאן יש לא מעט דברים שהורידו לי מהחוויה. דבר ראשון, אם רק הייתי יכול להינעל על אויב, כל שאר הבעיות במשחק היו מבחינתי הופכות לשוליות. הכוחות המיוחדים כמו הקפאת אויבים, טלקניסיס וכו' היו הרבה פחות עוצמתיים או שימושיים ממה שציפיתי. השליטה בנשקים והניווט בממשקים ובתפריטים במשחק הרגישו לי מותאמים לעכבר ומקלדת ולא נוחים לשחקני קונסולה עם קונטרולר, וגם לא הציעו מגוון בהגדרות, אפשרות למיפוי כפתורים או דרך לבדוק שוב טוטוריאלים שפספסנו. שדה הראייה במשחק, ה-FOV, נמוך וגם הוא נוטה לשים לנו רגליים בזמן הלחימה. לנשקים ולחבטות שלנו אגב, אין כמעט השפעה ויזואלית על האויבים, וזה נותן לקום בתחושה זולה ולא מספקת. החלפת הנשקים והיכולות בזמן לחימה לא נוחה, ובכלליות, כל מיפוי הכפתורים במשחק הזה די נוראי בעיניי. מצאתי את עצמי מבזבז כמויות של חפצי בריאות לחינם, והסורק במשחק, בו נשתמש פחות או יותר כל 4 שניות, דורש דאבל קליק על כפתור האינטראקציה הראשי איתו אוספים חפצים, מה שהרבה פעמים יסרבל את העניינים. אתגרי הפלטפורמינג הרבים במשחק דורשים דיוק שהשליטה המעצבנת לא תמיד מצליחה לספק, אז תתכוננו לתלוש שערה או 2 מדי פעם. יכולת די מגניבה במשחק מאפשרת לנו להפעיל את מצב השאיבה של צ'ארלס, כפפת היד הרובוטית שלנו, ולעשות לוטינג אוטומטי לכל חפץ אליו נפנה את הסמן שלנו. רק שכיאה לאטומיק הארט, גם היכולת הזאת פועלת ב-50% אפקטיביות, ואם לא תבדקו מספר פעמים עם הסורק, אתם תשאירו הרבה חפצים חשובים מאחור. שיחות עם דמויות אחרות שיכלו לתרום לעלילה בצורה מעניינת הופכות לבלתי נסבלות כשדורשות מאיתנו לעמוד במקום ולא לזוז, אחרת השיחה תסתיים. אטומיק הארט לא משחק קל, אז תתכוננו למות גם אם תשחקו ברמה הקלה ביותר. האויבים הכי בסיסיים במשחק יכולים להרוג אותנו במכה אחת אם נפספס כפתור בקוויק טיים איבנטס המיותרים ביותר שהושתלו, ועם הזמן הבנתי שיותר חשוב לתת להם תשומת לב מאשר להתחמקות ממתקפות האויב. במיוחד לאור העובדה שלמשחק יש מערכת צ'ק פוינט נוראית ואוטוסייב קמצן במיוחד שנהנה מהסבל שלנו ונוטה לגרום לנו לאבד דקות רבות של אסיפת משאבים ופתירת פאזלים סיזיפית. השורשים הסובייטיים של מפתחי המשחק מורגשים בהחלט. לסיכום, אטומיק הארט הוא משחק שאפתני שלצערי לא מצליח לעמוד בהבטחות הגדולות שלו. אני יכול לדמיין מציאות אלטרנטיבית, באטומיק הארט היה מתמודד רציני על משחק השנה, אבל בפועל מדובר במשחק מחוספס שמבזבז רעיונות מעולים ופוטנציאל אדיר. לזכותו של המשחק, אגיד שאהבתי מאוד את עיצוב השלבים הרטרו, שהזכיר לי משחקים עיקריים מימים עברו, והסאונדטרק באמת מיוחד במינו. הוא מלא במנגינות מעולות ורוסיות במיוחד, ואפילו מיק גורדון, המלחין המוכשר של משחקי דום, תרם מספר טרקים, פינוק מכל טוב. למעריצי ביושוק או האף-לייף ותיקים עם מנוי לגיימפאס, המשחק בהחלט שווה בדיקה, אבל קשה להמליץ לשלם מחיר מלא על משחק חצי אפוי שהיה צריך עוד כמה חודשים טובים בתנור. חכו להנחה, במילא הכל בסוף הולך לכיס של פוטין. סתם צוחק איתכם, תפסיקו להאמין לקונספירציות מוזרות. או שכן? אז זה מה שחשבתי על ביושוק פוטינפינית, אטומיק הארט. הציון שלי? מכל סביר. נו, לא יקרו. אם אהבתם את הסרטון, יירשמו אם אתם חדשים וכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על המשחק. מוזמנים כמובן לבוא ולדבר איתי בקהילת הדיסקורד המדהימה של הערוץ, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.